שמחים להתחיל את השיעור בעץ חיים, אפילו שכבר אנחנו מכירים את ההקדמות מהשיעורים האחרים, אבל יש אנשים שלא כל כך זוכרים או שלא שמעו את הכוונות, את דברי ההקדמה, זה מה שרצינו לומר, את ההקדמות למי שבא להתעסק בספר הקדוש עץ חיים. הרי אנחנו אמרנו בשיעורים שהרב אומר בהקדמה שלו לספר עץ חיים שלא נברא האדם אלא ללמוד קבלה. ככה אומר הרב. לא נברא האדם אלא לעסוק בסודות התורה. כן? אז דבר מאוד חשוב להתחיל ספר עץ חיים. אדם שלומד קבלה בדורות האחרונים, אז הדבר הזה הוא נהיה, כמו שאומרים, באופנה, ללמוד קבלה. פעם, הגמרא בחגיגת דף י"א ואילך אומרת, שלא מוסרים סודות התורה רק בראשי פרקים, בראשי תיבות, ורק לחכם ומבין מדעתו. ועץ חיים, פעם 100 לומד קבלה, היו לומדים בישיבת בית אל, היו לומדים 10 אנשים, 20 אנשים, אף אחד לא היה לומד קבלה. וגם אלה שהיו לומדים ולא רוצים שידעו עליהם, היו לומדים בחדרי חדרים. והרב שמן זית זך כותב בהקדמה שלו, ושלמה מולכו, הוא כותב בהקדמה שאיפה שנאספים ללמוד קבלה, אז זה שמחה גדולה לבורא יתברך. היום בדורות האחרונים, איפה שנאספים ללמוד ביחד בצוותא, לעסוק בסודות התורה, אז יש שמחה גדולה בעולמות. ככה כותב הרב. ואיך זה יכול להיות? אז הסברנו שבעצם הרב כותב בשער המצוות, בשער הגלגולים בהקדמה ב' ז' וגם בשער המצוות. שער המצוות הוא מחמיר יותר. אבל כותב בשתי המקומות האלה, שאם אדם לא עוסק גם בסודות התורה, אז הוא לא מקיים מצוות תלמוד תורה בשלמות. זאת אומרת, הוא חייב לעסוק בכל 4 חלקי התורה. שזה תורה שבכתב, תורה שבעל פה, מה שזה מתחלק משניות ולהעביר ראיה לכתובים, תלמוד, וסודות התורה, שזה נקרא מעשה מרכבה, מעשה בראשית קבלה. אם לא, אז הוא נענש. דהיינו שהוא יחסיר במצוות תלמוד תורה, ובשאר המצוות הרב מפרש בשער א' שהוא חוזר בגלגול. ככה הרב כותב. אז הרב יודפתיה, היה לו סידור כוונות של הרשש. הוא לא היה מכוון את כוונות הרשש, על פי הידוע. הוא לא היה מכוון את כוונות הרשש, אבל היה לו סידור. הוא היה לומד, היה לו סידור משלו, העתיק לעצמו סידור כוונות של רבנו רשש, כדי להבין את הכוונות הקדושות, את הסדר, את התורה של רבנו רשש, וגם כדי להעמיד פשט, לראות איך הרשש לומד את דברי קודשו של הרב. זה שופך הרבה אור, סידור הרשש, על הדברים הסתורים של הרב. זה כמו שאז בנו ראיה מהנגלה, שאפילו שבשיבת פוניבז' לא לומדים הלכה, אבל הם פותחים טור בית יוסף לראות איך הרב מעמיד פשט בגמרא, איך הוא מבין את פסק ההלכה מהגמרא. אז היה לו סידור, והיה אומר, אז שאלו אותו, את רבי יודפתיה, למה כבודו לא מכוון? אז הוא אמר, מה שהרב אמר, שמי שלא עוסק בסודות התורה, הוא חוזר בגלגול, זה דווקא על מעשה בראשית, מעשה מרכבה. זאת אומרת, מי שלא עומד עץ חיים, כוונה דברי הרב. אבל מי שלא מכוון, הוא לא נהנה שהוא לא חוזר בגלגול. ככה מקובלים שהרב אמר, הרב יודפתיה אמר. כך שמענו בירושלים. הרב שובי נפשי. הרב מנצור. הרב עזריאל מנצור. אמר, שמע החכמים ששימשו את רבי יודפתיה, שהיה אומר מה שהרב אמר, שמי שלא לומד קבלה חוזר בגלגול, זה מעיר על עץ חיים. דהיינו על הדרושים של הרב, לא על הכוונות. אבל זה לא אומר שאם השם נתן לו את הרבותא דליבה להתעסק בכוונות, אז הרב אומר, אדרבה, זה עיקר תורה לשמה. אדם שמכוון את הכוונות, ואדם שלומד עץ חיים ולא מכוון, זה שמכוון את הכוונות נקרא שהוא עוסק בתורה לשמה יותר מזה שרק עוסק בסודות התורה. אז על כל פנים, אז בתקופתם, בדורות הראשונים, הרבה אנשים לא היו עוסקים בסודות התורה, מכל מיני סיבות שאפשר למצוא, ולכן היום, בדורות האחרונים, כל אלה חזרו בגלגול, ככה כותב הרב יודפתיה, חזרו בגלגול כדי להשלים את הייעוד שלהם בעצם. שרוב הנשמות האלה שהיום יש להם רצון וחשק לעסוק בסודות התורה, זה מפני שבדורות שעברו הם החסירו את זה מעסק התורה שלהם, כן? אז לכן רואים שנתרבו הלומדים בספר עץ חיים, וזה כמו שאמרנו גם בשיעור הראשון של עץ חיים, בשיעור שם,
הסבא של הרב מרדכי עטיה הוא הראשון שחידש את הדפוס מחדש של עץ חיים. לפני הרבה שנים, זה לפני 40 שנה בערך. הסבא של הרב מרדכי עטיה, קראו לו גם הרב מרדכי עטיה. הרב נקרא על שם הסבא. אז הוא למד אצל הרב שרבי גם כן, ואחר כך הוא הייתה ישיבה חיים מהשלום. והוא היה מדפיס ספר עץ חיים, 1,000 עותקים הוא הדפיס, ולקח לו למכור אותם 17 שנה. 17 שנה לקח לו למכור 1,000 עותקים. היום, כל שנה הם מדפיסים 1,000 עותקים. תאר לך מה זה. כל שנה אנשים קונים. למה הם מדפיסים? כי נגמר, אנשים קונים. עכשיו, לא, היום זה לא רק הם בחיים ושלום מוכרים, גם באהבת שלום מוכרים עץ חיים. וגם בערב בצרי מוכר, בישיבת השלום, והסוחרים מוכרים, והדפוס החדש, דפים צהובים. תאר לך כמה אנשים קונים עץ חיים. זה משהו מדהים. איך התרבה לפני 40 שנה? 17 שנה חיכו ש1,000 עותקים ימכרו. היום כל שנה מוכרים 1,000 עותקים. טוב, בוא נגיד שיש כאלה לוקחים ככה לסגולה. טוב, כמה לוקחים לסגולה? הרוב לוקחים ללמוד. אז זה מראה שבאמת ברכה גדולה. גם העניין הזה שאדם עוסק בתורה הקדושה הזאת שנקראת קבלה, סודות התורה, זה הדרך היחידה שלו להגיע ליראת הרוממות. זאת אומרת, להכיר את הגדולה של הבורא יתברך, קשה מאוד להכיר אותה כמו שבאמת הקדוש ברוך הוא כביכול מצפה מהאדם שיגיע ליראת הרוממות, כמו שכותב הרמח"ל בספר מסילת ישרים, אם הוא לא מתבונן איך באמת הבורא ברא את העולמות, איך הוא באמת מנהיג אותם, כל העניין הזה של מעשה המרכבה, איך הוא הרכיב את העולמות, מה היה לפני, מה היה אחרי. הדברים האלה הם מעמיקים את המחשבה של הבן אדם, עד כמה הקדוש ברוך הוא, עד כמה מעציל הוא אינסופי וגדול ועוצמתי. אז זה גם חלק מהדברים שאדם מרוויח שלומד בסודות התורה. עוד יש הרבה לדבר על ההקדמה, על העניין של דברי הרב בחלק ההקדמה שלו, ואנחנו נלמד את זה בעזרת השם, נשתתל להכניס את זה בין הדרושים. עץ חיים, מה הוא שונה מאוצרות חיים? מה ההבדל בין ספר עץ חיים לאוצרות? בדרך כלל שמתחיל ללמוד, אז לומדים אוצרות חיים. כי זה ספר יותר קצר קודם כל, כמו שאדם מתחיל ללמוד גמרא, אז הוא אומר, איזה מסכת אני אלמד בהתחלה? אז הוא אומר, תלמד מסכת מכות. למה? כי מסכת מכות היא מסכת קצרה. כמה דפים יש במסכת מכות? 24 דפים. ואז הוא גומר אותה צ'יק צ'ק לפני שהוא מתייאש, אז לפחות הוא זוכה לסיים מסכת, יש לו איזה סיפוק. אז הוא אומר, תלמד מסכת מכות, מסכת תענית היא קצרה. מסכת ברכות היא ארוכה. העולם חושב שהיא קלה. החזון איש, פעם אחד בא אליו אחד התלמידים שלו, ואמר שיש לו חידושים על מסכת ברכות להוציא, ויש לו חידושים על מסכת אחרת. אז החזון איש אמר לו, להוציא על מסכת ברכות, חידושים בהלכה, זה דבר מכובד מאוד. אבל כיוון שהעולם חושבים שברכות זה מסכת קלה, קודם כל תוציא על מסכת זבוחים, תוציא משהו ככה. אבל לא שברכות היא קלה, חושבים שמסכת ברכות היא מסכת קלה, ויש שם הרבה סיפורים. אבל הסוגיות שם עמוקות. ספר אוצרות חיים הוא יותר קצר, אפשר להשיג בזמן יותר קצר את המערכת של השתלשלות העולמות. עכשיו, הרווח הנוסף שלו ספר אוצרות חיים, שהוא כתוב בסדר כזה של השתלשלות העולמות, ויש קשר אמיץ ורצף אחיד בדרושים, אחד אחרי השני. אתה רואה את הקשר בין הדרושים. והספר הזה אוצרות חיים, רבי יעקב צמח קרא לו אוצרות חיים, אבל הספר הזה הוא נמצא ככה בגניזה. זה הרב בעצמו, הרב חיים ויטל, הוא בעצמו כתב את הספר אוצרות חיים לפי הסדר הזה. לכן יש בזה מעלה מאוד גדולה. ספר עץ חיים, הרב חיים ויטל כתב את כל מה שכתוב בדרושים האלה, אבל זה לא הוא סידר את הדרושים לפי הסדר הזה. מי שסידר את הספר עץ חיים ככה בצורה כזאת, מי זה? רבי מאיר פפירש. ורבי מאיר פפירש, עליו השלום, גלגלו לידו את הזכות הזאת, שעיקר הלימוד נקבע על ידי רוב ככל המקובלים בספר עץ חיים. ומה ההבדל בעצם? עץ חיים הוא כלול מ4 ספרים. 4 ספרים. רבי יעקב צמח, הוא מצא את הכתבים המאוחרים שכתב רבי חיים ויטל,